ויהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, שתכה את כל אויבינו שוק על ירך, תקיים בהם מקרא שכתוב, ונתן אדוני אלוהיך על כל אויביך ועל כל שונאיך את כל התלאות האלה אשר ידפוך. ויהי רצון שהקדוש ברוך הוא יחריט את כל אויבינו, ישמור את כוחם, ישמור את הביטחון שלהם, האויבים שבפנים והאויבים שבחוץ, ויקיים בנו תנחה עליון על כל גויי הארץ, שיגזור על כל עם ישראל גזרות טובות, ישמור על כל חיילי צה"ל, על כל תושבי המדינה, ונזכה לשנה טובה ומתוקה, וכן יהי רצון ונאמר אמן.